הספר, התחלתי לקרוא בו פרק אחד אולי או שניים, ושמתי לב שגם השאלות שאתה שואל, הרבה פעמים יש ציפייה בספר, אתה אומר, תשאלו מאיפה בא זה ומאיפה בא זה, כאילו הרבה שאלות שלך אתה מצפה שהקוראים כאילו ישאלו את השאלות הנכונות. אוקיי. הרבה פעמים שישבתי עם עצמי בלי שקראתי את הספר וניסיתי לשאול שאלות, השאלות שלי אף פעם לא היו זהות לאותן שאלות שאתה שאלת. אוקיי. זאת אומרת, גם מלכתחילה השאלות שלך הן שאלות יותר שמכוונות למקום שאני לא הצלחתי להתכוון אליו לבד. נכון. כאילו, אז זה אומר שבבסיס היה לך כבר משהו מעבר, גם עוד לפני שחקרת היה לך כבר... עכשיו שהתחלת לדבר, אתה שמת לב שאתה משקר, ואז אתה שינית, שים לב מה אמרת. מתי שיקרתי? עכשיו אתה לב מה אמרת. תראה. בסיס. מי שיקל בבסיס את זה זיו. בדיוק, תקשיב. מה אמרת? אתה הצגת עובדה. עובדה. היה עובדה והיה את הסילוף. מה היה עובדה? אתה הסילוף. אני אסביר לך, הנה, תראה את הסילוף. אתה הצגת עובדה. אתה אמרת, תראה. בספר להיות אלוהים, כתוב שם, תשאל שאלות כאלה ואחרות. אתה אמרת שכשאתה ישבת והתבוננת בעצמך, אתה גם שאלת שאלות, אבל לא חשבת על השאלות האלה. עד כאן זה עובדה. ואז אתה הוספת עוד תוספת מידע שהיא לא נכונה, וגם אם היא נכונה, אתה לא יכול לדעת שהיא נכונה, אתה הוספת עוד מידע. אתה אמרת שאני, מלכתחילה שחיפשתי, יהיו לי את השאלות האלה. וזה לא נכון. לא, שהם באו ממך השאלות. שמלכתחילה לי באו השאלות האלה. אתה אומר, תראה, אני ישבתי, לא באו לי השאלות האלה. ואתה אומר, תשאל את השאלות האלה. סליחה, באו השאלות האלה, לי כאילו, ואתה אומר לך, לא באות. נכון? עד כאן, זה, עכשיו, סתכל, יש פה את העובדה ויש את הפירוש. העובדה היא שבספר כתוב לשאול שאלות שכל חייך לא חשבת עליהן. זה עובדה. אבל להסיק מכך שהשאלות האלה באו מעצמם אליי, זה לא נכון. אני הייתי בן אדם, וגם היום אני בן אדם הכי בכלל, בדיוק כמוך. כמוך, בדיוק כמוך. כל מה שאתה רוצה בחיים, גם אני רציתי, חוץ מהבדל אחד, שאני רציתי יותר ממך. לא יודע מה אתה רוצה, מה שאתה רוצה, גם רציתי, אבל יותר. התאמצתי יותר, לא משנה מה רצית. רצית זה, אני גם רציתי, רק יותר קצת. עכשיו תשאל, למי גרם לך לרצות יותר? אבל זה כבר לא משנה, רציתי יותר. ודרך אגב, כשנולדתי, גם לא... דרך אגב, כשאני נולדתי, הייתי בדיוק כמוך. רציתי בדיוק את מה שכולם רוצים כשהם נולדים. דיינו שום דבר. אז גדלתי, במסיבה כזו או אחרת, רציתי את מה שאתה רוצה. אלא מה? שאני היה לי יותר אומץ, יותר תעוזה, ניסיתי דברים וזה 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 וזה. איך הגעת לשאלות האלה? לאט או שכאילו אחרי הרבה אחרי אלפה שאלות. שהשאלות הספציפיות שכתובות בזה. זה השאלות ששאלתי בסוף. לפני השאלות האלה שאלתי מיליון שאלות, 100 מיליון שאלות, 100 מיליארד שאלות, בסוף הגעתי לשאלה הזאת. אז אני אומר לך, תקשיב, תשאל את השאלה הזאת, ומינה, אני תמיד, אני חוסך לך את השאלה, אני קורא. אבל זה לא שאני נולדתי עם השאלה הזאת, היא לא באה, תקשיב, בוא תשאל. זה היה מהלך שהוביל למהלך, שהוביל למהלך, שהוביל למהלך, שהוביל למהלך, בוא תשאל את הבסיס. אז אתה כאילו כבר רוצה, נגיד, כבר מגלה את התשובה עוד לפני שבן אדם עשה את הדרך הארוכה ומחכה אותה. אני אתן לך דוגמה. הוא לא מגלה תשובה לדעתי. אני אתן לך דוגמה, לא משנה, לא משנה. אני אתן לך דוגמה. שני אנשים יושבים בבית, רואים טלוויזיה, רואים פרסומת כתבה, שאומרת שמי שיש לו דירה, הוא בן אדם, איזה וילה, איזה זה, הוא מאושר. שני רואים. עכשיו אחד אומר, תראה, אלה אנשים גשמיים, הם לא רוחניים, מה הם מבינים, מה זה משנה, אם יהיה לי וילה, אם לא יהיה לי וילה, אני אהיה מאושר בכל מקרה. השני אומר, לא, מה זאת אומרת? אני אתאמץ, אני אשקיע ואני אשיג את הוילה. והוא מתאמץ והוא משקיע. עכשיו, כשבן אדם נותן את עצמו למען משהו, לא משנה למען מה, כאן הוא מתאמץ, לא משנה למען מה, מתאמץ למשהו, אז הוא בעצם צריך להתחיל להתמודד עם עצמו, עם הפחדים שלו, עם החרדות שלו, עם המחשבות שלו, עם ההרגלים שלו, עם החשיבה שלו, מתאמץ. עכשיו, כדי להתאמץ להשיג משהו, אתה צריך בעצם להבין את הרובוט של עצמך. אתה אומר, איך אני גורם לדבר הזה להיות שם, בירח, איך אני? אתה צריך להבין, זה יכול, זה לא יכול, זה כן יכול. ואז השאלות האלה מובילות אותך בסופו של דבר לשאלה מה אני בכלל רוצה, שזאת שאלה מאוד בסיסית, מה אני רוצה. ואז זה מוביל אותך לשאלה למה אני רוצה, ואז זה מוביל אותך לשאלה מי רוצה, ואז זה מוביל אותך לשאלה מה קיים, ואז זה מוביל אותך לשאלה האם קיים, ואז זה מוביל אותך להבנה שזה אחד. אבל זה רצף,
זה לא, אתה יודע, אולי במקום לשאול איפה אני אגור, בוא נשאל למה אני חי. לא, זה לא פתאום. אם אתה כל כך מתאמץ קשה כדי לחיות, אז אתה שואל למה אתה חי. אם אתה חי ככה, אתה מבלה וזה, וזה, אתה אומר, טוב, מה זה משנה למה אני חי? אבל אם אתה ממש מתאמץ, אז אתה אומר, רגע, למה אני כל כך מתאמץ? כאילו, השאלות קופצות לך, אבל כי רצת לקראתם, תבין מה אני מתכוון? נכון, אבל הקטע הוא שנגיד, אתה כבר שואל, אתה כבר מביא את השאלות הכי, השאלות שהכי הרבה יחוו אותנו למקום, נכון. שיעזור לנו. עכשיו, זה אותו דבר כמו שתגיד במרוץ מכוניות, שניתן דוגמה לזה. ואני למד אותך איפה אפשר לעקוף. זהו, שאתה תגיד לי, נגיד, איך, מה אתה צריך לעשות לפני העלייה לרמפה, אבל יש אנשים שאפילו עוד לא הצליחו להוריד את הארץ, כאילו, אז אתה כבר נותן להם את ה... הם לא עברו את התהליך לקראת התוכנות. אתה אומר משהו אחר, אתה אומר משהו אחר, נכון ובצדק. אתה אומר שיש אנשים, נגיד, שהם לא מסוגלים, נגיד, להתחבר לשאלה הזאת, לדוגמה. זאת אומרת, הוא עוד לא עשה את העבודה הזה, ואתה כבר אומר לו, תקשיב, שתהיה שם, תעשה ככה. אבל הוא עוד לא הגיע לשם בכלל, איך אתה אומר, תהיה שם, תעשה ככה? כמו שאמרת לך על האיש, הייתה פה, אמר לך, זה... לא משנה, יש מספיק סיפורים. אז אני לא מסוכח שיש לך אותו מיליון ספרים, אחד לזה... רגע, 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 אני אסביר לך משהו, אני אסביר לך משהו, תקשיב. יש כדור הארץ, יש פה מלא אנשים, מלא אנשים, עכשיו, עכשיו. העניין הוא... זה ספר לגאונים, ואני מרגיש שזה ספר לגאונים. זה נכון. זה לא ספר ב... זה נכון. בדרגה שמישהו... זה נכון. ממש פשוט מהחיים יכול להבין. זה נכון. קודם כל זה לא נכון, ויש לנו הוכחות לזה. יש אנשים שהרמת המשכל שלהם היא אחד חלקי מאה ממך, ומבינים את הספר הזה, לפי מה שהם מבינים. יש לנו חלקית, לא, הרבה... יש פה כמה היבטים, יש פה כמה היבטים. יש פה כמה היבטים, תסתכל. בוא ניתן לך כבר את ההיבט השני. ההיבט השני אומר כזה דבר. יש, הספר הזה, הוא לא מדבר איתך מה אתה צריך לעשות אחרי שתעבור את הרמפה. אתה חווה את זה שהוא מדבר איתך מה לעשות אחרי שתעבור את הרמפה. אבל הספר הזה זה לא. הוא מדבר איתך בצורה כללית על מה אתה צריך לעשות לאורך כל הדרך. עכשיו, כשאתה נמצא פה, אתה מבין את זה בצורה אחת, מיישם את זה על פה. עברת שלב, עכשיו אתה קורא, מבין משהו חדש, מיישם. עברת שלב, מיישם. אבל עכשיו, זה אותו דבר שאתה מיישם אותו רק בעומק אחר. אתה מבין מה אני מתכוון? הקו, תראה, הקו חשיבה הוא אותו קו חשיבה, הוא מוביל אותך מההתחלה עד הסוף. אתה לא צריך באמצע להחליף אוטובוס, אתה מבין מה אני מתכוון? מה אתה מבין? אני אסביר, כי יש מלא שיטות רוחניות, שאומרים לך, תראה, אנחנו יכולים להביא אותך למצב, מסוים. מעבר לזה, אתה עכשיו צריך ללכת למישהו אחר. יש את זה תמיד, אני לא יכול עד הסוף. וזה, הספר יכול להביא אותך עד הסוף. בתנאי? בלי שום תנאי. יש פה תנאי, כי אם אין לך רצון... אתה מתחיל להציב תנאים? אני אומר שעושה בלי תנאי, אתה אומר לי תנאי. הוא מציב תנאים, אני אומר שעושה בלי תנאים. מאוד פשוט. לא, רגע, רגע, רגע. מאוד פשוט, יש פה נוסחה. אם בן אדם לא רוצה, אז איך הוא יגיע? יגיע בלי לרצות. תקשיב, זה מה שיפה בזה. זה הגורל יביא אותך. אני מסביר משהו, אני מסביר משהו. הוא לא רוצה, אם הוא לא רוצה לדוגמה לקרוא את הספר. אם הוא לא רוצה, הוא לא רוצה. אם הוא לא רוצה לקרוא את הספר והוא יחיה מספיק זמן, הוא גם יגיע ובסוף הוא יראה שהוא הבין את כל מה שכתוב בספר, גם בלי לקרוא אותו. אם אתה תחיה מספיק זמן, אתה בסוף תגיע לזה בכל מקרה. כי בסוף... כתבת שם, אל תאמינו להכל, אלא תחקרו בעצמכם. כתבת... נכון, אם בן אדם יחיה מספיק, כך נגיד את כדור הארץ. אם הוא יהיה מספיק זמן, כנראה שבסוף הוא יצליח לעשות הרבה דברים, אלא אם כן ישמידו אותו באמצע. אתה יודעים? אז יכול להיות שצריך להתחיל לו. לא, כי יכול לתת כל ההישגים, בכמה לחיצות כפתור, מחקת את כל ההישגים, עכשיו צריך להתחיל לכל... אני מאמין. לחזר לאחור. גם מאמין זה שקר, אוקיי. אבל כאילו אני חושב שאף פעם... גם חושב זה מאמין. שומרים לבן אדם, נגיד, כבר נותנים לו את התשובה מה הוא צריך לעשות, אם הוא לא חווה את זה על בשרו, זה לעולם לא יחלחל, זה לעולם לא יגיע. אני מסכים ולא מסכים. אני מסכים. אולי כן, אולי יש חלקם שכן יצליחו. איך שאמרת להם ככה, לעשות א' ב' ג'. אני מסכים. אבל לא כולם, כאילו. אני מסכים ולא מסכים. אני אסביר לך. עכשיו בן אדם רעיב. אתה אומר לו, אתה יודע, אתה יכול ללכת לאכול שם. אם הוא לא ילך לאכול שם, זה לא יעזור לו שאמרתי לו, אתה יכול ללכת לאכול שם. אבל מה זה עזר שאמרתי לו ללכת לאכול שם? שלפחות הוא לא צריך לחפש איפה לאכול. כבר אמרת, הוא ללך לאכול שם. כן. תבין, עכשיו, זה נכון. עכשיו יש 100 אנשים. יש 100 אנשים שמחפשים לאכול.
ואני אומר להם, אתם יודעים, אתם צריכים לאכול שם. עכשיו, הם עומדים במרחקים שונים משם. עכשיו, אבל לא משנה, כולם בסוף צריכים להגיע לשם. אבל העצה ללכת לאכול שם היא מתאימה לכולם, לא משנה איפה אתה נמצא. תן להסביר את זה עוד פעם. כל השיטות בעולם הן שיטות מוגדרות. אני עכשיו אומר, עכשיו כל סלט... אם אין להם הבדל בין לאכול שם ולאכול פה. אז אתה לא, לא אומרים לך, לא יכול לאכול. אני לא אומרים לך, צריך לאכול, לא אומרים לך, צריך לאכול. שנייה. כל הספרים בעולם, חוץ מהספר הזה, וזה חוץ מזה, גם יותר משל רבי נחמן, וגם יותר מה שכתבתי לפני, וגם יותר מה שאני אכתוב אחרי. אם כן, אני אכתוב משהו יותר טוב ממנו. שיהיה פחות ברור. אם אני אכתוב משהו פחות ברור, זה יותר טוב. עכשיו זה עובד ככה. כל הספרים בעולם, או כל השיטות בעולם, הן שיטות ברורות והגיוניות, פחות או יותר, אבל הן יכולות להוביל אותך מנקודה א' לנקודה ב'. אבל אף אחד לא יכול להוביל אותך מנקודה א' עד הסוף הסוף הכי רחוק. אין דבר כזה. עכשיו, למה אין דבר כזה? כי הם מדברים בצורה יותר מוגדרת. הספר הזה הוא הכי מופשט. הכי לא, הוא הכי לא אומר לך, כאילו אומר לך בדיוק מה לעשות, אבל לא מכבד את צורה. זאת אומרת, אומר לך, תבדוק, אל תאמין. זה דבר כללי, מה זה אל תאמין? מה אל תאמין? כן, הכללי הזה... זה דבר הכי רע שיש. נכון, נכון, הדברים... אולי לא. בסדר, בסדר, והוא אומר לך שגם תבדוק גם את זה. הוא אומר לך, האמונה זה דבר רע, וגם את זה אל תאמין. עכשיו שנייה. עכשיו, העצות פה, הן העצות הכי מופשטות שיש. הן הכי לא מוגדרות. הכי לא מוגדרות, הן הכי גם... מצד אחד הן גם הכי מוגדרות. אומר לך, בדיוק, לא משנה מה, אל תאמין. זה הכי מוגדר. אבל מצד שני, זה הכי לא מוגדר. אל תאמין, למה אני לא יאמין, למה... עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה נגיד לוקח את העצה שאומרת אל תאמין, ואתה מיישם אותה, לא משנה איפה אתה נמצא, אתה תתקדם מהמקום הכי נמוך למקום הכי גבוה. ולא משנה מה נקודת ההתחלה שלך, תמיד עכשיו זה, עכשיו זה נכון, שזה לא כתוב לך, לדוגמה, נגיד שאתה מתחיל עם מישהי, אל תאמין שהיא לא תסכים. לא כתוב את זה. אם אתה עכשיו תיקח ספר איך להרוויח כסף, תיקח ספר איך להכיר מישהי, אתה תראה שיש את אותו עצות שפה, רק שסבירו לך אותם על כל מיני דברים אחרים. אל תאמין שאתה לא יכול, תבדוק. זה ברמה מאוד גבוהה, אין לי ספק שזה פשוט... לא, אני אומר, כך ספר איך להתחיל עם מישהי זה שדיברתי איתו קודם. כך דוגמה, מה כתוב בספר? מה כתוב בספר? לא, זה לא ספר רגיל. לא, רגע, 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 מה כתוב בספר? איך להתחיל, לא, אם תקלע, רגע, לא, לא. גם הסוד, The Secret, אתה מכיר? קראתי את הסיקרט, שם זה כאילו בשפה פשוטה שם זה סתם, תאמין ויהיה לך, זה בדיוק הפוך מפה. פה זה פשוט נוסחאות וזה המון דברים שמעבר ל... זה קצת... זה נוסחאות, לא כך מורכבות? זה כמו זוהר, מבחינתי זה כמו... זה הרבה יותר מזוהר. זהו, זה אפילו, זה בדרגות שלא כל אחד... זה מסביר לך את התתי תהליכים שיש בפנים של הבפנים של הבפנים של לפני שהיית אלוהים, לפני שהיה משהו בכלל. עכשיו בוא אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה עכשיו לוקח ספר איך להתחיל עם מישהי לדוגמה. מה כתוב בספר איך להתחיל עם מישהי? כתוב, כשאתה רוצה להתחיל עם מישהי, אתה מפחד שאולי לא תרצה אותך. אז איך תתמודד עם הפחד שאולי לא תרצה אותך? על ידי זה שאל תאמין.